זוכר, רגע, רגע, אז זהו, אני פשוט זוכר, העם רוצה ממשלת. אז אני זוכר פשוט לפני 13 חודשים שכיניתם אותם המחנה האנטי-ציוני, אבל יכול להיות שהם מתבלבל. תראה, אני רוצה לומר לך משהו, העם זועק לממשלת אחדות, הכיתוב הזה בין שמאל וימין לא עושה לנו טוב, אנחנו רואים את זה בכל דבר שאנחנו נוגעים, ואני רוצה לחלוק על חברתי, זה לא התחיל... איך תשבי עם זוהיר בעלול? איך תשבי איתו באותה ממשלה? אין לי שום בעיה לשבת עם כל אחד שהוא יגדיר את עצמו כציוני, וזה באמת יהיה ציוני, אין לי שום בעיה. השאלה אם הוא מוכן... אז הם כבר לא המחנה האנטי-ציוני. אבל לקדם מדיניות. מחר מיישרים מאחזים ומפנים מאחזים. פותחים מסע ומתן או לא עושים מסע ומתן. יחד עם בוז'י, לגבי ממשלת אחדות. זה לא התחיל מאתמול, זה לא נכון, אני חולקת על חברתי, זה לא התחיל בחודש האחרון ולא בחודשיים האחרונים. זה מתחת לרדאר מרגע הבחירות. אני חושבת שלא נלקחה כאן החלטה מנהיגותית, ולצערנו הרב, לצערו הרב של מחנה הציוני, הרצוג ישלם את המחיר האישי.